הזרה, הסרטון יכול להיות מפחיד. תירשמו לערוץ ותגידו לי אם גיליתם סוד חדש, ואם באמת הצלחתי לענות על כל השאלות ששאלתם. ותירשמו לערוץ ותשימו לייק לסרטון אם אתם רוצים שיעשה עוד תכנים קריפי פסטה על ברול סטארס. אז בואו נתחיל. יש עובדה שאומרת שהעיניים של דג בתוך הכובע. אז בואו נסתכל על הסקינים. אני הולכת להגיד לכם את כל התשובות לשאלות שלכם. נסתכל על הסיכות של דג. לבינתיים הוא נראה ברול תמים לגמרי. אין משהו מיוחד. אבל שימו לב שהוא בוכה. יוצא לו מעל הכובע. זאת אומרת שאולי העובדה נכונה. עוד נראה. שהוא כועס רואים נחיריים עוד מלמעלה. ויש סקין שהולך לצאת. אני כרגע בצ'יטים וזה הולך לצאת. ומה זה מלמעלה? שפם. זה לא עיניים וזה לא שום דבר. שימו לב שמלמעלה יש איקסים כמו עיניים. אז האם דג הוא ברול תמים או שהוא לא?